בוא נראה את הניסיון הראשון במשחק. עבור אקו, טוויזר עם הסיבוב על המקום, מאבד את הכדור. אחד, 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 שתיים, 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 שלוש, שלוש, שומעים? יובל שבתאי ננסה לשלוח בכדור ארוך, לא מספיק טוב. כדור יישאר בשורות אחי. בוזורגי מקבל את הכדור, יכול לשחרר בעיטה. דאבל פס לא מספיק טוב, הכדור לא מגיע לעברו של מלך השערים של אחי אלון בוזורגי. Thank you.
כדור הולך ימינה, בוא נראה את הניסיון של אקו, עכשיו עם כדור מסוכן מאוד לתוך הרחבה, איזו הזדמנות שמה של גל קעטבי, הצלה נהדרת של עומר נחפאוי, אשר הציין של אחי, כמעט ה-1-0 עבור אקו כבר בדקות הראשונות של המשחק, הוא מצוין שגל קעטבי מקבל שם. רועד אלבוילה ואיתן לרצון, טוויזר מחזיר את הכדור לרצון, טוויזר מוריד טוב את הכדור עכשיו לעברו של אלבוילה, המגן השמאלי הצעיר שמקבל הופעה די חריגה בשבועות האחרונים. עכשיו של אקו, זה יכול להיות מסוכן עם לוגסי, עדיין לוגסי מאבד את הכדור. בוא נראה את ההצטרפות עכשיו להתקפה שם של אליאב בן עמי, מאבד גם הוא, הלחץ עדיין לא נגמר. אלבוליה עם הכדור לתוך הרחבה, ניסיון עכשיו של אחי נצרת, אבל הבעיטה כל כך חלשה שם של מספר 99, יואף בזיע הצעיר.
עוד הזדמנות עכשיו לעברו של נוח בזי, עמד את הכדור, טוויזר. עוד הזדמנות עכשיו של לוגסי, פתח טוב את המשחק. טוויזר מגיע לכדור. מוחמד נחש, הבלם הצעיר, מצליח לחלץ אותו. שבתאי פעם נוספת. האיש מניע את כל ההתקפות של אחי נצרת, מעביר את הכדור לימין עכשיו. זה יכול להיות מעניין עם הלבקר. בתוך הרחבה מעביר את הרוחב. בואו נראה את הניסיון של אחי עכשיו בתוך הרחבה. הכדור חוזר לעברו של הלבקר. עוד לאיחיא חטיב. הכדור הולך ימינה, זה הכדור הולך שמאלה. זה נראה את הניסיון של אלבוליה. בינם הוא מעביר את הכדור רחוק לאגף הימני. אנואר מורד. עכשיו הגלישה מסוכנת של מורשת פעם, אין שום התייחסות מצידה של השופטת הערב מיתר שמש. שרבי, אלבוליה, פעם נוספת המגן השמאלי, פעיל מאוד אלבוליה, כדור מגיע בסופו של דבר למחפאוי. חברים, ברוכה הבאה, תליה, לערוץ הקיבוץ הטוב בעולם, ערוץ הקיבוץ של הליגה הלאומית. הפועל אקו מארחת את אחי נצרת, 0-0 בתום 13 דקות. בואו נראה את הניסיון עכשיו של אקו, אולי השער הראשון במשחק. זה חייב להיות 1-0! טוויזר עם הכדור ליד השער, איזו הזדמנות. איזו הזדמנות לרס טוויזר. ראינו אותו רק לפני 3 ימים, כובש שער נהדר. אבל אז היה, אבל אתה יודע מה, אתה יודע מה הבעיה? אלו נגיד לך מה הבעיה, זה בא לו לרגל שמאל, החזקה, פה ברגל ימין החלשה, זה לא במסגרת, ופה הבעיה של השחקנים. או
עוד הזדמנות עכשיו מהצד השני. אני לא, אלון, אני לא יכול לשמוע את הדבר הזה, רגל חלשה, לא יכול לשמוע את זה, זה מוציא אותי מדעתי. עוד ניסיון עכשיו של הקועים על בוליה, מה יכול להעביר את הרוחב? נחפה, הוא יודף את הכדור לקרן. תשלים, תשלים, רז. מיתר שמש כמובן. איפה זה עומד, איפה זה עומד בערכאות המשפטיות, רז? אוקיי, בוא נראה את כדור הקרן עכשיו לתוך הרחבה. כדור ארוך מגיע לצד השני, אקו פתחה טוב יותר את המשחק. עוד כדור עכשיו לתוך הרחבה של נחפאוי, ונראה את הבלגן הזה שם. מיתר שמש אומרת להמשיך במשחק. עוד ניסיון שם של מספר 77 חן ידן, מעביר את הכדור לעברו של דוד אמזלג. שני שחקנים כאן על קר הדשא עורכים הופעות בכורה בקריירה, שני ילדים מהצד של אקו, מספר 15 אליאב בן עמי, ילד בן 19, ומהצד של אחי נצרת מוחמד נחש, בלם מספר 3 בן 18, בהופעת בכורה בקריירה. מדברים על בלם שהרבה זמן לא היה, לא גדל בנצרת. בואו נראה אותו במשחק הערב. עוד הזדמנות עכשיו. לא יודע, אני... ליחיא חטיב, מעביר את הכדור לבוזורגי. בוזורגי עם הכדור לתוך הרחבה, כדור טוב. כדור הקרן של אחי לתוך הרחבה. אין גומה, הבלם מגבון מקבל את הכדור על סף הרחבה עם הכדור עכשיו. Thank you.
אלביליה מקבל את הכדור. בואו נראה את הניסיון עכשיו של אקו, הרבה מאוד שחקנים בשחור על סף הרחבה שם, התקפה יפהפייה מהגף הימני, אבל הרוחב לא מספיק טוב. כל כך הרבה שחקנים המתינו ברחבה לכדור הזה, אבל בסופו של דבר דוד אמזלג עם כדור לא מספיק טוב. יובל שבתאי כדור חזק מדי לעברו של נואף בזיע. אלביליה עוצר טוב את הכדור, המסירה רעה מאוד, מאפשרת לאחי עכשיו לצאת קדימה. עכשיו העבירה של אלביליה על יובל שבתאי. גל קולני, הקפטן של אקו, מוריד את הכדור לעברו של איתן רצון. אלביליה, מגן לא רע בכלל, הבחור הזה מספר 3, אלביליה מעביר את הכדור לקלוזר. עם רגל שמאל, כדור טוב. אף אחד לא נמצא שם. Thank you.
לוגאסי. שגרה שמה של מספר 11 אנואר מורד. העבירה על יובל שבתאי, אנואר מורד נכנס לפנקס של מיתר שמש. כדור לתוך הרחבה, בוזורגי לא מצליח להשתלט על הכדור כמו שצריך, היה חייב לעשות יותר במהלך הזה, גם בוזורגי עצמו יודע. הזדמנות עכשיו של אקו. יובל שבתאי ניסיון של אחי נצרת. נואף בזיה מקבל את הכדור, הולך שמאלה עכשיו, בוזורגי רוצה את הכדור בתוך הרחבה, מתמקם שם. עוד
אוטוטו סוגרים חצי שעה של כדורגל כאן באקו, עדיין 0-0 בין הפועל אקו לאחי נצרת. ראינו פתיחה טובה של אקו, אבל לאט לאט האחי חוזרת לעניינים, כמובן עם האיש שלה בהתקפה אלון בוזורגי שהגיע להזדמנות טובה, אבל בסופו של דבר הכדור שלו הלך מחוץ למסגרת של אופק קמפמן. ואז אפרופו מאמנים שנשארים, הזכרת את ירון נוחנבוים בנוף הגליל, המקבילה שלה בנצרת ליר ברקוביץ, זה בטון שהוא ממשיך בעונה הבאה? אז זהו, אני לא סתם שאלתי, אני לא סתם שאלתי, כי היום, כי היום הבנתי שזה ממש לא סגור. אלי כהן, כן. אני הבנתי, תקן אותי אם אני טועה, שדיברו איתו, סיכמו אותו על הכל, אבל החתימה כל פעם משתנה, עוד יום ועוד יומיים ועוד יום, אז יכול להיות שהוא מבין שזה לא, זה לא המקום. רגע, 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 אלבויה עם הרוחב. טוויזר, כדור קרן לתוך הרחבה, כדור פעם נוספת הולך לצד השני, בוא נראה את הניסיון הזה, וואו, אתה לא רע בכלל שם של מספר 7, דודי אמזלג, אלבוליה, מחזיר את הכדור לעברו של טוויזר, חייב להכניס כדור כמו שצריך, הנה הכדור של טוויזר, הנה ההזדמנות, עכשיו זה לא נגמר, עוד ביטה בתוך הרחבה, נחפה הוא עם העדיפה, פעם נוספת אמזלג מגיע לריבון בתוך הרחבה, הפעם נחפה הוא. פעם נוספת, מצליח להשאיר את שערו עם רשת נקייה. אלבוליה מקבל את הכדור. קרן קצרה של אקו, אלבוליה פעם נוספת, פעיל מאוד במשחק של אקו, עם הכדור עכשיו לתוך הרחבה, לצד השני, הנה וולה! הרשת החיצונית, אמזלג בפעם השלישית, מגיע מעמדת הקיצוני הימני, אבל הבעיטה שלו, הפעם הולכת לרשת החיצונית של נחפאווי, אקו בהחלט ראויה כאן לשער ראשון במשחק.
הנה הזדמנות עכשיו של אחי נצרת, אסף הרחבה. נואף בזיה. נראה את הניסיון מרחוק לידיים של אלטמן. ניסיון של השיל מוחמד נחש. ימינה. בוא נראה את הניסיון של אקו. כל כך הרבה שחקנים בשחור בתוך הרחבה של אחי. ניסיון. כדור עולה גבוה גבוה. בוזורגי, כדור טוב עכשיו, זה יכול להיות המהלך המסוכן של אחי עם הפריצה לתוך הרחבה, סגירה נהדרת שם של הקפטן המקומי גל קולני, לוקח את הכדור בלי יותר מדי בעיות. שרבי, טוויזר, ברגל שמאל, טוויזר, טוויזר לא מצליח לשחרר את הבעיטה הזאת כמו שצריך, עדיין טוויזר. שרבי מקבל את הכדור. עוד ניסיון עכשיו, טוויזר פעם נוספת עם הכדור לתוך החווה, הגבעה טובה. וואו, כדורים שורקים שם על יד השער של נחפאווי. שבתאי מעביר את הכדור ימינה עכשיו לעברו של אלה בקר, מחזיר את הכדור לשבתאי. משחק של אחי כל כך איטי בחלק הקדמי. כדור הולך שמאלה, וואיל סלאם, המגן השמאלי עם הכדור לתוך הרחבה, בוזורגי נמצא שם, לא מקבל את הכדור. עוד כדור שם על עברו של בוזורגי, כולם נוגח פעם אחת. שבתאי כדור הולך שמאלה פעם נוספת לעברו של וואיל. שבתאי עדיין שבתאי עם הביתה, יובל שבתאי, זה היה לא רע בכלל מעל השער של אלטמן. Thank you.
שבתאי, כדור טוב, עכשיו הולך עם הלברו של אלה בקר, חייב להכניס כדור כמו שצריך. אלה בקר מרים את הראש, הנה הרוחב. כל כך הרבה חצאי הזדמנויות עבור שתי הקבוצות, שבסופו של דבר הם לא מצליחים לנצל את ההזדמנויות הללו. טוויזר, לעברו של קעטבי. לוגסי. אלביליה. אנואר מורד. עוד ניסיון של אקו, אנחנו מתקרבים לסיומה של המחצית הראשונה. אלביליה מקבל את הכדור פעם נוספת. בואו נראה את המגן השמאלי הנמרץ של אקו. עדיין אלביליה עם הכדור, הולך ברגל ימין. אלביליה פעם נוספת, איפה של מגן הבחור הזה, עדיין אלביליה עם הכדור, עדיין אלביליה. נראה את הניסיון עכשיו של שרבי, עם הכדור עכשיו לברו של לוגסי, מחזיר את הכדור לקעטבי. שבתאי מקבל את הכדור. עוד כדור לתוך הרחבה. בוזורגי, לבד לבד עכשיו בהתקפה של אחי. בואו נראה את הניסיון עכשיו של אחי נצרת. הנה ניסיון עכשיו של אקו. עוד הזדמנות עכשיו, אלביליה עם הכניסה לתוך הרחבה, חייב להעביר את הרוחב. אלביליה, עוד כדור לתוך החווה, אין גומה מרחיק פעם אחר. הלאה, בקר עכשיו.
חן ידן עם הכדור לתוך הרחבה. תוספת זמן בת דקה אחת. דודי אמזלג מקבל את הכדור, עוד לאחור לעברו של אנואר מורד. קעטבי אחי נצרת פותחת את המחצית השנייה. ניסיון עכשיו לוגסי עם הכדור. לוגסי, איזה יופי של הצלה של עומר נחפאוי. עוד ניסיון עכשיו של אקו, כנראה זה של חן ידן רע מאוד. ניסיון עכשיו של אקו עם הפריצה של אלביליה, גם במחצית השנייה הוא פעיל מאוד אוהד אלביליה. אליאב בן עמי נעביר את הכדור מן הלבו של דודי אמזלג. בוזורגי של המחליף מוחמד דוגרי לא מספיק טוב.
חמזלג. אתה יודע, היא לא פה, כי אני לא רואה אותה, כי אני רואה פה את איציק טוויזר ואת דודו גורש האגדי וכולם פה, אבל קרן בנשר אני לא רואה אותה פה, אתה יכול לברר איפה היא בדיוק? מה זה בבית? שתבוא לאצטדיון, אלון, זה שתי דקות, מה זה בבית? נשיאת המועדון רואה את המשחק מהבית? ואיפה נשמע דבר כזה? כן. איזה אוהדים? אין אוהדים לאקו, איזה אוהדים? תגיד לי. זלג. הולך שמאל, בוא נראה את הניסיון עכשיו של אקו, אלביליה פעם נוספת על סף הרחבה, נכנס עכשיו עם רגל ימין, אלביליה מעביר את הרוחב, בוא נראה את הניסיון של אקו עכשיו, עם הניסיון של ידן ליד השער של נחפאוי, עוד ניסיון טוב של אקו, כן, עבור אקו, הייתה שם נגיעה של נחפאוי,
לא שימו לב בזה בין 1,700 כאילו לי, אבל... לכן זה נכון. כדור הקרן עכשיו, של אקו, לתוך הרחבה. אנו המורד. שבתא. אבל אתה יודע, כל כך חלש פה. שגרשים אחרים יש גורים. יופי של פריצה עכשיו של מואף בזיה. בוא נראה את הקיצוני הצעיר של אחי. נראה את הכדור לאחור עכשיו. לברו של ספואן חילו הקפטן. שבתאי מקבל את הכדור. בוזורגי מרחוק, בוזורגי לידיים של אנטמן. שבתאי. כדור עכשיו לתוך הרחבה.
נועף בזיה, עוד מסירה לא טובה. הנה ניסיון עכשיו של אחי. יובל שבתאי, כדור הולך ימינה עכשיו, בוא נראה את הניסיון של אחי. ארבעה שחקנים בלבן ממתינים לכדור הזה בתוך החווה, אגבר רעה מאוד. יובל שבתאי, שרבי, עם הכדור עכשיו לעברו של ביטון המחליף. ידן, מחפש את רגל שמאל. בוזורגי.
נראה את הניסיון של אקו עכשיו. ביטון עכשיו מקבל את הכדור, לב ראש על ידן, ברגל שמאל, יכול לשחרר ביטח אין ידן, זה מה שהוא עושה לו. נשאר בגופו של נחפאווי. בוזורגי שבתאי סיבוב טוב של יובל שבתאי עדיין שבתאי עם הכדור עם רגל שמאל שבתאי בר יורה והידיים של אנטמן ניסיון עכשיו! כמעט שער עצמי, אני לא מאמין ידן! איזו הזדמנות! איזו הזדמנות לאקו! חן ידן בתוך הרחבה, ברגל שמאל, היה חייב לשים את הכדור השני ברשת! בוזורגי הנה הכדור לתוך הרחבה לא מספיק טוב והיית רצון מרחיק את הסכנה הנה ניסיון בתוך הרחבה הנה ניסיון שבתאי עוד כדור טוב הולך ימינה בוא נראה את הניסיון עכשיו של אחי בוזורגי נמצא שם זלג רגע אנחנו המגרש היחיד ללא שערים? אוי ואבוי אוי ואבוי רגע, קרן פה, קרן פה, היא אמרה לי, דקה אחרי שעברתם אלינו, קרן קמה ממושבה ואמרה לי שאינו, ועם הידיים נופפה לנו. רגע, בוא נראה את הניסיון, חן ידן אחד על אחד, אולי השער הראשון, חן ידן. אוי, איזה ביצוע חלש, אוי, איזה ביצוע חלש. רגע.
כן, אני מתנצל. אני מתנצל, אני מתנצל בפני הנסיעה. אבל הקבוצות, רגע, שנייה, אבל הקבוצות צריכות להתנצל בפנינו שעשינו את הדרך הארוכה הזאת ביום חמישי בערב, בכביש החוף, מהרצליה לעכו, ואנחנו לא רואים כאן כדורגל, 70 דקות, זה לא יאומן. רגע. רגע, בוא, הנה, אני קורא איזו פסקה מרכזית שככה הצץ, זה, תפסה את עיניי. הגיע הרגע שעצרתי והסתכלתי אחורה על הדרך והעוצמות בהחזקת קבוצת הכדורגל הפועל עכו, התקדמתי קדימה מבלי להתייפייף ולהקטין את עצמי מול הקבוצות הגדולות. כנראה שאנשים כבר לא נבלים מנחישות, רצון, חלומות, תנופה, קצב, ביטחון, חוצפה ותעוזה שהיו איתי ושלי לאורך כל העונה. יפה מאוד. לא, הייתה פסקה יפה מאוד. מה עם השערים? אבל מה עם השערים? הכל מושלם פה, מזג האוויר, האצטדיון, אין פה שערים. יאללה, כמעט. זה טריו, תקשיב, זה טריו על הספסל מהסרטים, ברקוביץ', שני ברקוביץ'ים ולחמן? וואי, איזה טריו. עוד ניסן עכשיו של אקו. Thank you.
עוד ניסיון עכשיו של האחים הכדור לתוך הרחבה. תראו, ניסיון עכשיו של אקו, אבל יש איחור במסירה. אין הזדמנות עכשיו של אקו, חמישה שחקנים בשחור, הנה הזדמנות, אולי 1-0, אולי 1-0, יש נבדל, אין שער, יש נבדל של וואי בחביבאלה, מלך השערים של לקו שנכנס כמחליף, נמצא בנבדל עמוק מאוד, השופט איגור שילניקוב, מניף את הדגל, אין שער לצערנו. זלג מקבל את הכדור, כדור הולך שמאל לעברו של אשרף רבח, עם הכדור לתוך הרחבה, נגיחה ישיר לידיים של אלטמן.
הנה ההזדמנות עכשיו של אקו, הנה ההזדמנות של חביבלה. רבח. חן ידן. עדיין ידן עם הכדור. שמאל, הלב ראש של אשרף רבח, חייב להכניס כדור כמו שצריך. הנה הגבעה טובה, או בוזוגי מחטיא את הכדור הזה, אוי אוי אוי. עוד כדור לתוך הרחבה, הנה הזדמנות של אקו. עכשיו ארבעה שחקני התקפה מול ארבעה שחקני הגנה, אבל המסירה של ידן, אלוהים ישמור. אחי רוצה את השער הראשון כאן הערב. איזה יופי של פריצה עכשיו. בוא נראה את ההזדמנות של אקו. זה יכול להיות מעניין, חביבה לא רוצה כזו בתוך הרחבה. ידן מרחוק.
ידן, מעביר את הכדור לאן זלג. ניסיון של אקו אשרף רבח שמאלה עוד הגבעה לתוך הרחבה כדור רע מאוד ניסן עכשיו של אשף רבח עכשיו חן ידן, על ספר רחבה, חן ידן
הנה הזדמנות של אחי עכשיו. הכדור לא מדויק שם של אזן. חן ידן, עובר אחד. עדיין ידן ברגל שמאל. עם הכדור לתוך הרחבה. הנה אחת אפס! לא! איזו הזדמנות של יריב שרבי המחליף. מקבל כדור נהדר מחן ידן. ההזדמנות של אקו במשחק. אבל הכדור של שרבי הולך מחוץ למסגרת של נחפאווי. הזדמנות האחרונה במשחק עבור אחי מחמוד אבדאללה עם הכדור שבתאי מחפש את רגל שמאל עם הכדור לתוך הרחבה בוזורגי נמצא שם כדור טוב לב ראש של בוזורגי עכשיו יש נבדל אומר הכוון שריקת סיום באקו, 0-0 בין הפועל אקו לאחי נצרת המשחק שנועל את העונה בליגה הלאומית